אנחנו עוסקים בסוגיות כבדות משקל, גזענות והסתה, ובדיוק בעניין הזה רציתי לדבר איתך, חולוד אידריס, את מנהלת משותפת, שימו לב, מנהלת משותפת במחלקה לקידום חברה משותפת בעמותת סיכוי. אני חושב שכבר המקום שאת עובדת כבר מעיד שאתם עובדים על פתרונות. צהריים טובים לכולם, מרחבה לג'מיע. כן, עמותת סיכוי, עמותה שמקדמת שוויון בין האזרחים הערבים לאזרחים היהודים. במחלקה שלנו אנחנו מקדמים חברה משותפת ובערכים של חברה משותפת בתוך החברה באופן כללי. וכשאני אומר לך גזענות, מה זה מעלה אצלך? איך את רואה את זה? איך את מפרשת את זה? לגזענות יש הרבה סיבות, אני לא אכנס לסיבות של גזענות. אני חושבת שגזענות מתחילה בחינוך, אני מפרשת את זה שמערכת החינוך לא לוקחת אחריות על חינוך ילדינו, ילדים הערבים והיהודים בתוך מערכת החינוך, לחנך אותם נגד גזענות, לחנך אותם לאהבה, לסבלנות, לערכים של שוויון, של הוגנות, וכל זה, כל התופעות גזענות נובעות בעיקר מזה שילדים ערבים וילדים יהודים לא נחשפים לאחר, הם לא מכירים אותו, ואז כאילו יותר קל לפתח רגשות של שנאה, רגשות של שהאחר, דעות של שהאחר הוא האויב. זאת אומרת שאת אומרת ש... ואני לא לחינם הזכרתי את השם של המחלקה שלכם, כי אני מאוד אוהב את השם הזה, שזה מחלקה לקידום חברה משותפת. זאת אומרת, צריך לתת לילדים כבר מגיל מאוד צעיר להכיר אחד את השני, או האחת את השנייה, או איך שנרצה. ברור, כאילו היכרות היא חלק מהמשחק, כאילו אם אנחנו לא מכירים אז אנחנו מטפחים רגשות, מטפחים דעות על האחר, והוא לא נמצא והוא לא קיים, אני לא מכיר אותו, אני לא פוגש אותו, וברגע שאני לא פוגש אותו אז יש לי דמיון חיובי או שלילי. אז ואנחנו בסיכוי כן מקדמים, כן אנחנו רוצים לקדם שינוי במדיניות, ואנחנו רוצים שהעבודה שלנו מול משרד החינוך כדי לקדם שינוי מדיניות בכל הנושא של ההכרה, כאילו היום החברה הערבית, התרבות הערבית, ההיסטוריה לא נמצאות נגיד בחומרי הלימוד שילדים יהודים לומדים, ובעמותת סיכוי אנחנו מקדמים את זה. זה אחת הסיבות שאנחנו רוצים הנכחה של החברה הערבית בתוך ספרי הלימוד. אין שמות, כאילו, מיכאל, כאילו אין שמות של ערבים בתוך ספרי הלימוד, אין שמות של מקומות, כאילו הילדים היהודים עוברים בכביש החוף, הם לא יודעים להגיד מה שם היישוב הזה, הם לא יודעים להגיד על ג'סר זרקה שזה ג'סר זרקה, ולכן כאילו בעצם הריחוק הזה, ההדרה מספרי הלימוד, היא גורמת לביטוח, כאילו שילדים יפתחו רגשות ודעות נגד החברה הערבית וכאילו ונגד החברה הערבית. אולי זה גם בעצם אמירה, מה שאת אומרת לכולנו, גם להורים. זאת אומרת, זה מצד אחד אנחנו אומרים משרד החינוך, את יודעת, אומרים השם הוא שם, אנחנו מצביעים על משרד החינוך, אבל אולי גם אנחנו צריכים להסתכל, ההורים היהודים, ההורים המוסלמים, לראות, או הנוצרים, זה לא משנה. הערבים פלסטינים, אזרחי המדינה. הערבי הפלסטינים, איך שנקרא לזה. זאת אומרת, פשוט להגיד, אנחנו חיים פה ביחד. זאת אומרת, אם ההורים אומרים את זה, יש לזה משמעות. נכון, ההורים צריכים לחנך את הילדים שלהם לחיים משותפים, וההורים כאילו צריכים את כאילו, אם לא, אני לא, אין לי את המנדט לבוא ולהגיד לכל הורה אשר הוא, תבוא ותתחיל לחנך את הילדים שלך לפגוש ואתה תפגיש אותו, וזה אנחנו יודעים שאנחנו מחנכים את הילדים שלנו בתוך קונטקסט, עם הילד,
פוגש את הילד היהודי, אם הבן שלי פוגש את הילד היהודי, פוגש אותו בטקסטים שהוא לומד, פוגש אותו בשפה שלו, ואז אני, זה נוצרת שיחה, ואז החינוך, כאילו המשרד החינוך, משרד החינוך, כאילו ברגע שהוא מגשר לי לפתוח שיחות עם הילדים שלי, זה לא, חס וחלילה, אני לא אומרת שההורים הם לא אחראים לחינוך של הילדים שלהם, אני אומרת שזה מעגל משלים מעגל, כאילו אי אפשר להגיד שזה נחלתם רק של הורים לחנך נגד גזענות, אני אומרת הורים צריכים לחנך נגד גזענות, משרד החינוך צריך לדאוג שבתכנים שלו ינחיח את החברה הערבית ואת החברה הפלסטינית ואת ההיסטוריה ואת התרבות הפלסטינית ואת השפה. ילדים יהודים לא מכירים, יוצאים ממערכת החינוך הדוברת העברית שלא יודעים את השפה הערבית, לא בקשו, לא בקשו ערבים, לא באופן פיזי ולא בספר הלימוד, ולא דיברו את השפה שלו. אז לבוא ולהגיד שרק כאילו הורים אחראים לחינוך של הילדים שלהם, זה לזרוק אחריות על ההורים. אני חושבת שכולנו אחראים כהורים, אבל גם כמערכת חינוך, וגם כתקשורת, כאיש תקשורת. אנחנו חייבים לחנך נגד גזענות, וזה אחד משלים את השני, ולא רק גוף אחד. את יודעת, כשאת אומרת את זה, את בעצם גורמת לי להתבייש עכשיו. ואני אומר את זה בחיוב, כי אני מכה על חטא, שאני לא יכול לדבר איתך למשל בערבית. את מדברת איתי בעברית, ואת עושה את זה בצורה נפלאה, ואני לא מסוגל לנהל איתך שיחה בערבית, ואולי באמת כאן אנחנו צריכים לעשות את החושבים שלנו, שאנחנו נדע לדבר פה עברית וערבית, או ערבית ועברית, זה לא משנה, אלה השפות שצריך לדבר פה שוטף. זאת אומרת, הרבה פעמים שאני הולך, אני רואה דוברי ערבית מדברים ערבית עם המון מילים בעברית. אז אין סיבה שזה לא יקרה. אני בעד שפה, כאילו השפה הערבית היא שפה של מרחב, והיא שפה חשובה, והיא שפה לא רק כדי שאנחנו נכיר ונדבר עכשיו בסמול טוק בינינו, אלא גם שפה שברגע שאתה תדבר ערבית זה אמירה, וזה עדות לזה שאפשר כאן אחרת, וזה עדות לזה שאתה לוקח אחריות על המרחב ועל המרחב המשותף שאנחנו חיים בו. אני רואה את הדיבור, את ידיעת השפה הערבית ככלי לקידום חברה משותפת, כי ברגע שיהודים, ברגע שעיניו, הבת של חברה שלי, תדע לדבר ערבית, אני יודע שהידע של זה לא רק כדי שאני והיא נדבר בערבית, או שהיא והבת שלי ידברו בערבית על הסרט, או על מה הם קראו, על הטקסט שהם קראו אותו, אלא כדי, כי זה מאפשר לחלום על קידום חברה משותפת. זה אמירה שהיא זה התמעת את הערכים של חברה משותפת. אז אם ננסה ככה לסכם את מה שאת אומרת, חולו דידריס, את אומרת בואו נלמד את השפה, אנחנו כן למדנו, את אומרת על עצמך ואת מעידה בזה גם שיודעים את השפה העברית, אז פה באמת היהודים צריכים ללמוד את השפה הערבית ולמצוא את הדרך כן לדבר בשפה הערבית, ואז התרבות, להכיר אותה, לא להגיד רק הערבים צריכים ללמוד את היהודים, והיהודים לא צריכים ללמוד את הערבים, כי זאת גישה לא נכונה. צריך פה בעצם להכיר אחד את השני, ואם אנחנו אומרים המאבק בגזענות ובהסתה, זה מתחיל מפה. המאבק בגזענות מתחיל מכאן, ומתחיל בהחדת ההחדה. כאילו ברגע שאנחנו, שהשפה הערבית, התרבות הערבית, נכנסים לא מהדלת האחורית של כל בית בישראל, נכנסים באופן רשמי דרך המערכת, דרך ההורים, דרך התקשורת,
בעצם זה, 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 זה דרך אחת להתמודדות עם הגזענות. זה ילד יהודי יתחיל להכיר את החברה, ויתחיל לשבור את הסטירוטיפים ואת הדעות הקדומות שהוא יפגוש אולי ברחוב. ואז ככה מקרבים בין העמים, וככה מתמודדים עם גזענות. התמודדות עם גזענות, יש כמה, כאילו שאלת אותי בהתחלה איך להתמודד עם גזענות. יש כמה וכמה דרכים. אנחנו בסיכוי, ואני בוחרת להגיד אפשר דרך ההיכרות, ואפשר דרך, ושהמערכת צריכה לקחת אחריות. הגזענות היא תופעה שמתרחבת בישראל. אנחנו רואים כל יום התבטאויות של פוליטיקאים, והתבטאויות של של רבנים, והכשרות של רבנים לזה שהחברה הערבית היא כשרה. אני באה ואומרת, החברה הערבית תרצה ודורשת שינחיכו אותה בתוך ספרי הלימוד ובתוך היום יום של אזרחי המדינה העתידיים, כדי שאתם תרוויחו, אתם תהיו פחות גזעניים, אנחנו גם נהיה פחות גזעניים. זה טוב לכולם, זה ווין ווין. זה טוב לכולם, ואני בטוחה שדרך חינוך אפשר אחרת, ואפשר כאילו לחנך נגד גזענות דרך היכרות ודרך היכרות של האחר. וזה בעצם מה שאתם עושים גם בעמותת סיכוי. אנחנו בסיכוי, כן, מאמינים שכדי לקדם חברה משותפת צריך להנחיח את החברה הערבית דרך קידום השפה הערבית כשפה שנייה. אנחנו בדיוק מזמינים אתכם להצטרף לקמפיין שלנו ולקריאה למשרד החינוך לקידום לימוד השפה הערבית כשפה שנייה לתלמידים דוברי עברית מגיל צעיר. והדבר השני שאנחנו מקדמים זה כל הנושא של הנחחת החברה הערבית בספרי הלימוד. תשמע, משרד החינוך הצליח מאוד בהנחחה מגדרית, והיום אי אפשר בלי שכל ספר ייבדק מגדרית, האם הוא משתמש בטרמינולוגיה הנכונה, האם ההנחחה היא חיובית, האם זה קורה, האם אותה בדיקה חלה על ספרי הלימוד, ובודקים איך החברה הערבית מונחכת, האם יש הנחכה חיובית, האם האנשים הערביות הם לא רק המתאבלות או רק מוצגות ומונחכות בתוך ספר לימוד כמשפעניות, כמקבלות החלטות, כרופאות, כמורות, כמחנכות, וזה בדיקה שהמשרד צריך, האם בכלל הם מופעות בתוך המשרד, צריך להתחיל מהאפס הזה שאין הנחכה. האם יש שמות שהתלמיד היהודי בוגש, האם לא לכולנו קוראים מוחמד ואחמד, יש המון שמות וזה לא שאני מוכה על זה, אני דווקא אוהבת את זה, אבל צריך הנחכה גם תרבותית, שפתית וגם שמית למקום, לתרבות, להיסטוריה. כן. אי אפשר בלי. כמו שאמרת, שצריך לדעת לקרוא נכון את השמות של היישובים, ואהבתי את הביטוי הזה, כי זה באמת, זאת הייתה אחת הבעיות הקשות, שאתה נוסע בוואדי ערה, אתה צריך להגיד וואדי ערה, אז אתה בכלל לא מבין את ההיסטוריה של המקום, אתה לא מכיר איך קוראים לכל הדברים, ולקח המון זמן, אני זוכר, במאבקים שהיו, נראו כאילו מאבקים לא לעניין של עדאלה, שאז עזרתי להם בזה, שפשוט תדע איך קוראים למקום הזה, זה לא סתם וואדי ערה, זהו, גמרנו. לא, יש שם שמות של מקומות, שאנשים גרים שם. כן, אנשים גרים שם. יש אנשים שחיים, יש תרבות, יש היסטוריה, יש נרטיב לכל משפחה ולכל יישוב, וצריך להכיר אותו. אי אפשר ללמוד מתמטיקה ולחשב מה המרחק בין תל אביב לקריית שמונה, בלי להגיד שדרך שעוברים מתל אביב לקריית שמונה, עוברים בהמון והמון, עוברים תמרה ושפרעם וקבול ואום אל-פחם אי אפשר, כאילו, אי אפשר שהילד, אנחנו לא חיים בחברה סטרילית. הסטריליות הזאת פוגעת,
גם בחברה היהודית וגם בחברה הערבית. האם אנחנו רוצים לקדם חברה שוויונית, חברה הוגנת, חברה שרואה את, ששוויון הוא ערך העליון, אנחנו חייבים, וגזענות היא ערך שאנחנו לא רוצים אותו בתוך החברה שלנו, אנחנו חייבים לחנך את הילדים, שלנו, בחברה היהודית צריכה לקחת אחריות, על מה היא צריכה לקחת אחריות, מה הורים צריכים לקחת אחריות, על התכנים שהילדים שלהם נלמדים. אי אפשר שיעבור בשקט תכנים שמבטאים את החברה הערבית באופן שלילי, ולהגיד, ככה כתוב בספר. אנחנו צריכים, אנחנו כהורים, התפקיד שלנו כהורים ערבים וכהורים יהודים, לבקר את התכנים האלה ולדרוש, שהילדים שלנו יכירו. הרי ערבים ויהודים נפגשים היום. אני פוגשת אותך במקומות הבילוי, הבת שלי תפגוש את העמיתים שלה בלימודים, את החברים שלה בספסל הלימודים, והיא תפגוש אותם גם במקומות העבודה, וניפגש בבתי חולים, אז כאילו, ואנחנו ניפגש, והמפגש הזה הוא כאילו, הוא מפגש, צריך שהוא יהיה מפגש טבעי, ולא מפגש, המפגש צריך להפוך אותו למפגש טבעי, והמפגש הטבעי הזה, ברגע שמערכת החינוך תיקח אחריות על התכנים, על החינוך של הילדים, ילדי ישראל העתידיים, הילדים היהודים, ועל החינוך גם, וההורים ידרשו את זה, ההורים היהודים ידרשו את זה, אני גם לוקחת אחריות ואומרת, החברה הערבית גם, כאילו צריכה לחנך נגד גזענות, ואנחנו יודעים שכאילו, במערכת שיש בה יחסי כוחות, הדרישה שלי מהחברה היהודית והצביעה שהיא לי מהחברה היהודית היא יותר ויותר גדולה. חולוד אידריס, מנהלת משותפת, ושוב, זה משותפת כי הכוונה שזה גם יהודיה וגם ערבייה וגם ערבייה וגם יהודיה, איך שלא נסתכל, כי באמת אתם, עמותת סיכוי נותנת את הדוגמה איך עובדים ביחד, תמיד הכל במשותף. אז באמת אומרים בעברית יישר כוח, ישרי כוח, תעשו את העבודה, וזה כיף שנשים עושות את זה, כי נשים יודעות גם להעביר את זה בצורה הנכונה לטעמי. אני אומר את זה מניסיון של הרבה שנים. תודה רבה לך. תודה רבה לך ותודה על ההזדמנות, בהצלחה בכנס.